לכבוד הרב, אנחנו מכבדים את הרב להדליק את הנר, שזה הערב אנחנו עושים קראנו את בית הכנסת הזאת על שם רבי אברהם מימון ממרסיי, ושנפטר לפני כמה חודשים. הוא היה לו תלמוד תורה, נכון? כן. אני זוכר, נפגשתי איתו. הוא היה אדם פשוט. לגמרי, כן. עליו השלום. עליו השלום. רצינו לעילוי נשמת רבי אברהם בן חנון מימון, עליו השלום. חנו בגן עדן. תלמיד רבי שמעון חייררי, רבי שושו הכהן. כן. דיברתי איתו הרבה זמן כשהייתי שם. הייתי אצל משפחת אלגרבלי. ישנתי בבית של צבי עמר. לא צריך, נשים פה. Je tiens à vous remercier de votre présence, non seulement ceux qui sont présents ici physiquement, mais même ceux qui sont ici virtuellement, spirituellement, ils sont présents. Le déplacement que vous avez fait, toute cette séouda, toute cette soirée, ça a été fait en l'honneur de notre maître Rabbi Avraham Mimoun, qui est décédé il y a un peu plus de 3 mois maintenant. Vous savez, Rabbi Avraham, c'était pas juste un rave. Toute personne qui a connu cet homme-là, il sait que c'était un homme qui était exceptionnel, unique. Dans la paracha, on a vu que c'est marqué Vayetse Yaakov mi Beersheva, et Rashi pose la question et dit pourquoi c'est marqué Vayetse, que ça soit qu'il est sorti de Beersheva, il est allé à Haran. Qui disent qu'il est parti à Haran. Et de là, je comprends automatiquement qu'il est sorti de Beersheva. Si je suis à Netanya et que je dis que je vais à Tel Aviv, automatiquement, je sors de Netanya. Et Rashi, sur l'endroit, il vient, il dit non, parce que quand un tzaddik, il quitte la ville, il dit Pana Haddara, Pana Ziva, Pana Hoda. Il y a la gloire de la ville qui s'en va. Quand le tzaddik il sort de la ville elle perd sa gloire. Quand le tzaddik il quitte la ville, elle perd sa lumière. Quand le tzaddik il quitte la ville, tout ce qui faisait l'essence même de la ville, c'est perdu. Marseille, sans le Rav Mimoun, c'est plus Marseille. Ça restera toujours la ville de Marseille, mais ça ne sera pas le Marseille qu'on a connu, ça ne sera pas la même chose. Rav Mimoun, pour ceux qui ne l'ont pas connu, c'était un tzaddik, Seder Godel, d'une grandeur telle que tous les problèmes qu'il y avait à Marseille, quand quelqu'un il était perdu, il sait qu'il y a Rav Mimoun. Tu as un problème avec ta femme, tu vas voir Rav Mimoun. Tu as un problème de Parnassa, tu vas voir Rav Mimoun. N'importe quoi, Rav Mimoun, c'est l'adresse. Tu vas le voir. Tu sais que tu auras une oreille qui t'écoute. Tu sais que tu auras un beau sourire et que tu auras des conseils. Le Rav Mimoun, c'était celui à qui tout le monde s'adressait. Il recevait tous les juifs, que ce soit les plus grands, ceux qui sont riches, et les plus modestes. Il ne faisait pas de distinction. Pour lui, un juif, c'est un juif. C'était un homme qui était exceptionnel. Moi, je sais par exemple que quand mon père, chez Yahya, il était très très malade. Pendant des mois, il était à l'hôpital, vraiment en danger de mort, mamache. Le Rav Mimoun, il prenait des nouvelles de lui tous les jours. Jamais il a dit. Jamais il le faisait savoir. Rav Mimoun, il avait cette force, cette sainteté. Il dirigeait sans diriger. Il était présent sans être présent. Ça veut dire quoi? Ça veut dire Rav Mimoun, tout ce qui se passe à Marseille, c'est lui
qui dirige. Il sait tout ce qui se passe, il est au courant de tout. Et d'une manière ou d'une autre, il dirige. Mais jamais il va donner un ordre. Jamais il va te dire il faut faire comme ci, il faut faire comme ça. C'est pas lui qui va imposer, c'est pas lui qui va ordonner. Non, les gens ils viennent le voir, ils lui disent. Et lui, il donne des conseils. Il est présent sans être présent. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Rav Mimoun, ça c'est tous les Marseillais qui vont s'y reconnaître. Quand tu veux le voir, quand tu veux le joindre, c'est très difficile. Si c'est pour, en fait, c'est impossible, à moins de connaître un peu quelques contacts qui sont avec lui. Rav Mimoun, tu le touches pas, tu l'atteins pas. Il est toujours quelque part, tu sais pas où, mais pour l'avoir, c'est très dur. Il y a quelques jours, quelques horaires où tu vas, tu fais la queue à la rose, roulé. Mais bon, donc d'un côté, il est jamais là, on le voit pas. Et d'un autre côté, il est toujours là. Il est toujours présent. Tu le sens qu'il est là. Tu le vois qu'il est là. Ça veut dire, tu sais pas comment ça va se passer. Il y a un problème. Tu sais pas. Et puis soudainement, solution qui arrive. Et tu dis, mais qu'est-ce qui s'est passé? C'est Rav Mimoun, il s'en est occupé. Alors, il était là sans être là. Il s'occupait de nous et pourtant on ne le sentait pas. Il dirigeait tout. Tout Marseille, il dirigeait. Pourtant, jamais un mot plus haut que l'autre. Jamais des mots durs, jamais de la méchanceté, jamais. Ça n'existe pas, ça, chez lui. Que du chesed. C'était un homme, Kishmo Ken Hu. De la même, il est comme son nom. Sa nature était son nom, Abraham. Abraham, c'est le chesed. C'est la générosité, c'est la bonté, c'est l'amour. Il était vraiment. Abraham était comme Abraham. C'était un homme qui était exceptionnel, vraiment. Il y a des miracles et des miracles qu'il a fait, vraiment des choses incroyables. Si je commencerais à rentrer là-dedans, on n'en finirait pas. Mais ce que je voulais surtout dire ce soir, c'est que il y a mon fils, il m'a posé la question tout à l'heure, il m'a dit « Mais papa, pourquoi tu te fatigues autant? Pourquoi tu vas, tu cours, tu cuisines, tu amènes, tu portes. Pourquoi tu te fatigues autant? C'est pas grave, fais un petit peu. Et puis qu'est-ce que tu gagnes là-dedans? Tu gagnes rien. » J'ai dit non mon fils, pas comme ça mon fils. Tu sais, quand j'étais enfant, j'ai eu le mérite d'étudier dans l'école que Rav Mimoun y dirigeait à La Rose. Et puis quand ton papy il était malade, Rav Mimoun il s'est occupé de lui. Et à chaque fois qu'on avait un problème, on allait voir Rav Mimoun. Il était toujours là. Quand ma grand-mère elle est décédée, on est parti le voir au milieu de la nuit. Il était là. Il a répondu présent. Il était toujours présent pour toi. Toujours. Il n'a jamais rien demandé en échange. Jamais, ni de l'honneur, ni de la reconnaissance, ni de l'argent, ni quoi que ce soit. Il n'a jamais rien demandé. Il a tout fait gratuitement, de bon cœur. Il a fait la Brit Mila à tout Marseille, quasiment. Quasiment tous les enfants de Marseille, c'est lui qui leur a fait la Brit Mila. C'est lui qui a institué la Brit Mila gratuite. Il n'a jamais rien pris en échange. Il passait dans les hôpitaux d'une chambre à un autre, d'un malade à un autre, pour voir qu'est-ce qu'il a besoin, cet homme-là. Et des fois, il savait même la personne quand est-ce qu'elle va mourir, mieux que les médecins. Il savait si elle va vivre, il savait si elle allait mourir. Il savait tout. Comment? Le Yakadosh Baruch Hu, quand tu es lié à l'éternel, quand une personne elle est liée à Dieu, alors il n'y a rien qui lui est caché. Il sait tout, il voit tout. Et pourtant, jamais il s'est enorgueilli. C'était un être qui était unique et irremplaçable. Irremplaçable. Qui pourrait remplacer aujourd'hui Rav Mimoun? Personne. C'est un homme de miracle. Un homme qui est venu de Gabès. Ça a été l'élève de Rabbi Shimon Mimoun, le grand rabbin de Gabès. Puis il a étudié aussi sous Rabbi Chaim Khouri, le grand Mekouba, le grand tzaddik Rabbi Chaim Khouri, Rabbi Dinoun Khouri, Rabbi Shimon Chirari. Ça a été l'élève de Rabbi Yosef Shushu Kohen, le grand Mekoubal. Rabbi Shimon Chirari, il a grandi, il a vécu dans un endroit de sainteté,
de Gdoucha. Là-bas à Gabès, Gabès c'est dans le sud de la Tunisie, pas très loin de Djerba. Il n'y a pas de télévision, il n'y a pas de voiture de course, peut-être des courses de chameaux, je ne sais pas. Il n'y a pas... Qu'est-ce qu'il y a à faire? Il n'y a que le désert. Gabès c'est une oasis à l'origine, il n'y a que le désert, c'est entouré de désert, il n'y a rien. Tu veux un petit peu aller tu veux aller al Hama, il y a de l'eau chaude, c'est tout. Si tu veux te baigner, c'est tout. Toute sa vie, toute son enfance, il a passé entouré de tzadikim. Et dès son enfance déjà, c'était une tête. Il s'est investi et il a étudié. C'est un homme pieux. C'est un homme de Gdoucha. C'est un homme de sainteté. Alors je lui ai dit à mon fils, sache mon fils, que cet homme-là, toute sa vie, il a donné pour les autres. Toute sa vie, il a donné pour nous. Maintenant, c'est mon tour. Et s'il faut porter, je porte pour Rav Mimoun. Et s'il faut se fatiguer, je me fatigue pour Rav Mimoun. Et s'il faut dépenser, je dépense, moi, pour Rav Mimoun. Bezrat Hashem, maintenant on sait que cet homme-là, il se trouve au Gan Eden, au plus haut niveau. J'espère qu'on aura le mérite, nous, de pouvoir ne serait-ce que le voir quand on ira au Gan Eden. Cet homme-là d'une doucha qui était parfait. Il n'y a pas de mots pour définir à quel point il nous manquera. Merci beaucoup et j'espère que vous profiterez chacun de cette soirée. L'Ikhvad Arav, profitez, mangez, faites des brachot. Mamash, chez Lachem, Erev Tov. L'Ikhvad Rav Asher Zerbib, s'il vous plaît, il va là faire un Dvar Torah l'Ikhvad Arav. C'est un de mes amis que j'aime beaucoup, un Talmid Chacham éminemment respectable, honorable. Merci beaucoup de ta présence. Je suis là. Ça me fait plaisir de te voir. Bonsoir à tout le monde. Alors, tout d'abord, merci à Abbé Gabriel pour l'invitation. C'est très gentil de sa part pour participer avec vous à une soirée extraordinaire comme ceci. Je ne connaissais pas Avimoun. Je n'étais pas de Marseille. J'ai entendu parler beaucoup parce que j'étais en France pendant plusieurs années. Donc j'ai entendu autour de moi beaucoup sur Avimoun. Mais par contre, moi-même, je ne les connaissais pas. Moi-même, je ne les connaissais pas. J'aimerais parler sur un point de la paracha. C'est un point qui nous donne des enseignements pour la vie, on va dire, c'est ça. Ça s'arrête pratiquement jamais. Yaakov, la semaine dernière, donc hier, Shabbat, il doit se sauver de Be'er-Sheva. Il part de Be'er-Sheva et il arrive à Haran. Tout le monde connaît l'histoire. Quand il arrive à Haran, il voit l'histoire avec les bergers et après, plus tard, il rencontre Rachel. Il dit à Rachel, c'est toi mon épouse. On connaît cette histoire. Il a bien dit à Rachel, c'est avec toi que je compte me marier. Est-ce que Léa, selon vous, elle était au courant que Yaakov veut se marier avec Rachel, oui ou non? Normalement, oui, comme tout le monde le savait. Yaakov, il a dit à Lavan et Evodra, Sheva Shanim Berachel Bitra Aktana, il a bien précisé. Rachel, c'est pas n'importe quelle Rachel. Non, Bitra, Rachel ta fille. Après, tu pourras changer le nom entre Rachel et Léa, pas de problème. Bitra Aktana, la petite. Donc tout le monde savait que Yaakov compte se marier avec Rachel. Et comment? Oui. Et le soir, qu'est-ce qui se passe? Lavan, il change entre Rachel et Léa. Jusqu'ici, on est bien. Le matin arrive et Yaakov voit qu'en face de lui, c'est Léa et pas Rachel. Le Midrash nous raconte que Yaakov, il s'énerve. Et il dit à Léa, mais qu'est-ce qui s'est passé? Tu savais très bien que j'attends Rachel. Toute la nuit, je te parle de Rachel. Et pourquoi tu me réponds oui? Qu'est-ce qu'elle répond à Léa et Yaakov? Eh bien, c'est toi qui m'as appris. Il y a 7 ans en arrière, il fait trop froid. Il y a 7 ans en arrière, tu étais chez ton père et tu as dit à ton père, Anori, Esav, Bechorecha. Donc tu as menti à ton père. Moi aussi je t'ai menti. Et c'est lui qui voit là, c'est quand même, c'est quoi cette discussion? Alors, tu as menti, j'ai menti, tu vas mentir, on va mentir aussi, c'est comment ça fonctionne exactement? Première question qui me dérangeait un petit peu. On avance la paracha elle nous dit Vayar Hashem qui senoua Léa. Hashem il a vu que Léa est détestée. Yaakov il a détesté Léa, oui ou non? Selon le texte de la paracha, oui, on est bien d'accord. Si la Torah elle me dit que
Léa a été détestée, forcément Yaakov il détestait Léa. Il dit le Orachaim sur place, et Rashi l'amène aussi. Non, c'est pas qu'Yaakov il n'aimait pas Léa. Par rapport à Rachel, que c'était sa chère femme, donc Léa a été détestée. Le Ramban sur place, il dit non. Yaakov, il a haï Léa. Et la raison est simple. Toute la nuit tu mens. Toute la nuit tu te présentes comme Rachel, sachant que tu es Léa. Donc toute la nuit tu m'as menti. Donc Yaakov, il a détesté Léa. Et il était à la point de divorcer Léa, c'est normal. Si maintenant il n'aime pas sa femme, et sa femme lui a trompé, c'est normal qu'il va la divorcer, on est bien d'accord. Et pourquoi il n'a pas divorcé? Alors ça on trouve beaucoup plus tard. Dans Parashat Vayechi, quand Yaakov il donne la beracha à Reuven, c'est quoi les paroles qu'il dit Yaakov? Reuven, Bechori ata, Reshit oni. Donc c'est quoi Bechori ata? T'es mon aîné. Reshit oni, c'est la première fois que je suis sorti des gouttes de sémence, c'est toi qui t'es arrivé. Donc Léa est tombée enceinte. Quand est-ce exactement? La première nuit. Le lendemain matin, quand Yaakov voit que c'est Léa et pas Rachel, elle est déjà enceinte. Yaakov c'était un prophète, il le savait. Il dit les Ramban. Donc dès que Yaakov il a vu que malgré tout Léa est enceinte, je garde. J'ai pas divorcé. Je continue un peu la paracha. J'arrive à l'histoire de Rachel. Et Rachel, la Torah elle nous dit Vatekane Rachel ba'achota. Rachel, elle est devenue jalouse de sa sœur. Rachel, la personne même qui a donné les simanim à Léa en disant c'est toi qui vas se marier avec Yaakov et voilà les simanim. Elle est devenue jalouse. C'est quasiment pas possible. Une personne qui donne les simanim et une personne qui donne tout pour sa sœur, elle va devenir jalouse. Je laisse en parenthèse un instant et je pose une question. Selon vous, Rachel elle est venue chez Léa en disant regarde, Yaakov il sait que papa c'est un menteur, donc il m'a donné les simanim, des signes entre nous deux, comme ça il va me reconnaître, et voici tiens les simanim. C'est comme ça que ça a été? Pour moi c'est pas possible. Tout simple. Pourquoi? Plus tard on va dans la paracha, Reuven il rentre à la maison avec les doudaïm. C'est quoi les doudaïm? C'est une plante qui s'appelle le jasmin. C'est une seconde pour tomber enceinte. Elle dit à Rachel à Reuven, donne-moi les doudaïm s'il te plaît. Comme ça j'ai tombé enceinte moi aussi. Qu'est-ce qu'elle dit Léa? Non, pas seulement tu as piqué, tu as volé mon mari, tu veux prendre aussi les doudaïm? Non, pas possible. Si jamais Rachel, elle a donné les simanim comme ça à sa sœur, comment elle peut dire maintenant que tu as volé mon mari? Ben non, mais c'est grâce à moi que tu es marié avec Yaakov. Je t'ai rien volé. Je t'ai rien volé. Donc forcément, selon cette question, Rachel n'a pas donné les simanim à Léa. Rachel, elle était encore plus intelligente que ça. Rachel, elle a appris les simanim. C'est quoi les simanim exactement? Les initiales de Chana. C'est quoi Chana? Chala, l'ilchot Chala, Nida, la halachot arat la mishpacha, et le Hesead la kataner, la halachot de Nerot. Rachel, elle va chez Léa en disant écoute, est-ce qu'il paraît que tu vas te marier avec Yaakov? Comme ça, papa il dit. Sache-le que pour une femme juive, il y a des règles. Il y a des règles. Il y a 3 règles principaux pour pouvoir être marié avec une personne qui est juive. C'est quoi les règles? C'est Chana, Chala, Nida, Adla Kataner. Et deux, qu'il y a Yaakov, il se met en dessous de la roupa en disant à Rachel, dis-moi, à Rachel, à Léa, c'est quoi les simanim? Ben Léa a répondu, parce qu'elle connaît les simanim déjà avant, il n'y a aucun problème. Alors, dites-moi. C'est un peu plus fort pour qu'il t'entende aussi. Alors qu'il s'approche, parce que j'ai pas Approche-toi un peu, Youssef. Assieds-toi là devant. Merci. J'aimerais comprendre avec vous. Quand Rachel, elle a donné les simanim, c'était dur ou c'était facile? Est-ce que c'est dur de dire à sa sœur, voici les simanim, va te marier avec Yaakov, ou bien c'était facile pour elle? Moi je pense que c'est une action qui est très très facile. Vous savez pourquoi? Il faut poser la question un peu à l'envers. Pourquoi Rachel elle a fait ça? Rachel, c'est une femme promise à Yaakov. Tout le monde savait. Rivka, elle a 2 enfants, Yaakov et Esav. Esav c'est l'aîné, Yaakov c'est le deuxième. Lavan son frère, il a 2 jumelles aussi, Léa et Rachel. Léa la première, Rachel la deuxième. Forcément, premier, première, deuxième, deuxième. Donc tout le monde savait,
Rachel, elle va se marier avec Yaakov. Pas seulement ça, dès qu'il arrive, Yaakov sur le champ, au puits d'eau, il se présente devant Rachel en disant je vais me marier avec toi. Plus tard, il va chez Lavan en disant je vais me marier avec Rachel. Donc tout le monde savait que maintenant, Rachel elle est promise elle est réservée pour Yaakov. Qu'est-ce que dit Rachel? Ici dans ce monde, il y a seulement un qui décide. Et c'est pas moi, et c'est personne parmi vous. Le seul qui décide, c'est Hachem. Si Hachem a décidé et a désigné moi-même pour Yaakov, que mon père il sautera d'ici à Paris, ou bien que ma sœur, elle donnera les simanim, oui ou non, c'est moi qui vais être marié avec Yaakov, point final. Et si Hachem a choisi que Léa va être mariée avec Yaakov et non Rachel, pas moi, même si je ne donnerai pas les simanim, mais j'irai chez Yaakov en disant attention, mon père il va changer, il va se marier avec Léa. Et si Hachem a choisi que nous deux on va être mariés avec lui, tout ce qui va se passer, nous deux on va être mariés avec lui. Supposons que Rachel elle va dire dans ce cas-là, je m'esquive, je fais rien. Je reste assis à ma place tranquille, c'est Hachem qui gère le monde. Et bien qui gère? Qu'est-ce qui serait passé? Vaïzkor Elohim et Rachel. Il dit Rashi. Qu'est-ce qu'Hachem il se souvenait exactement? Vaïzkor Elohim et simanim shenatna Rachel Léa. Pourquoi? En quel mérite exactement Rachel elle a mérité de devenir fertile, avoir des enfants plus tard? Pour une raison. Parce qu'elle a donné les simanim à sa sœur. Elle dit Rachel simple. Hachem, il a pris son choix. Qu'est-ce qu'il a décidé qu'il allait se passer? Il va se passer. Si je garde les simanim pour moi, je ne vais rien gagner finalement. Dans tous les cas, si Hachem a choisi que Yaakov se mariera avec Léa, ça va se faire. Et s'il a décidé que ce sera avec moi, ça va se faire. Donc, vaut mieux de donner maintenant les simanim à ma sœur, et grâce au fait que je donne les simanim à ma sœur, j'aurai des mérites plus tard. Vous savez, de la première soirée, qui est né exactement? Réhouven. Qui était Réhouven? Réhouven, c'est la personne qui a ramené les doudéim, les jasmins, et grâce à ça, Rachel elle est tombée enceinte. Premièrement. Deuxièmement, quand Yosef, on verra la semaine prochaine, quand Yosef il va sortir voir ses frères dans les champs, tout le monde veut le tuer, et qui va la sauver? Réhouven. Donc est-ce qu'on perd du fait qu'on donne quelque chose? Jamais. Une personne qui donne, il perd jamais. Et avec cette parole-là, je saute à notre paracha de la semaine. Et tout le monde pose la question, entre nous, est-ce que Yaakov, il a eu de quoi avoir peur? Quand Yaakov... Il n'est pas encore là. Il est pas encore là. Quand Yaakov, il va vers Esav. Et il sait qu'Esav, il a 400 personnes avec lui. C'est écrit que Vaïra me'od Yaakov, Vaïetzo Yaakov, il a eu peur. De quoi il a eu peur? Hachem, il a promis. Hachem, il a dit tu vas partir et tu vas revenir. De quoi il a peur exactement? Il n'y a pas de quoi avoir peur. Pourquoi il a peur? Et la réponse, on continue la paracha en fait. Comme on a parlé avant. Il y a des choses qui dépassent la nature. Et quand une personne il fait une mitzvah qui est extraordinaire, il a des mérites extraordinaires. Léa et Rachel, les deux, ils étaient stériles, comme Sarah et comme Rivka. Et pourquoi Léa, elle a eu le mérite de tomber enceinte tout de suite, bien qu'elle est stérile? Parce qu'elle a fait une action de Messirut Nefesh. Yaakov, au moment qu'il va se marier avec Léa, il a 84 ans. Le fils de Yitzhak, Allah Kedusha de Yaakov, Yaakov c'est le summum de Avot, de nos ancêtres, comme ça c'est écrit. Il était 14 ans dans le Beth Midrash de Shemever sans poser la tête une seule fois. Pendant 7 ans, il travaille chez son père Lavan sans mentir une fois, sans voler une fois, et aucun bête était mort pendant tous ces temps-là, grâce à Yaakov. Dès qu'il est arrivé à Haran, l'eau du puits est montée vers lui et jamais rebaissée jusqu'au moment que Yaakov il est sorti. Tout le monde savait le niveau de sainteté de Yaakov. Et Léa, elle se met en danger. Parce que si Yaakov il se met en colère contre Léa, elle peut mourir sur le coup. Et Léa, elle se dit, moi, j'ai une seule solution. C'est ou Yaakov maintenant, malgré tout, ou bien je tombe chez Esav. Donc je vise tout et j'y vais chez Yaakov.
Pourquoi? Comme ça, je gagne la possibilité d'avoir les enfants à Israël, les Shvatim. Et c'est exactement ce qu'elle a répondu à Yaakov le matin. Elle dit à Yaakov, toi tu mettrais des menteuses. Et toi, quand tu es parti chez ton père pour avoir les brachot, pourquoi tu l'as fait? Tu as menti aussi. Alors ta mère, elle a dit, ta maman, elle t'a dit, mais pourquoi elle t'a dit ça? Pour avoir les bénédictions pour Am Israël. Eh bien magnifique, moi aussi je l'ai fait pour Am Israël. Et attention, Léa, elle a eu 50% d'Am Israël, 6 tribus chez Léa, pas seulement ça. Les 2 enfants des Zilpa, ils ont grandi chez Léa, pas seulement ça. Yosef et Binyamin, après que Rachel est décédée, Yosef il a quel âge vous savez? Il a 8 ans. Yosef. Et Binyamin, il a 0. Le 2, il grandit où? Chez Léa aussi. Donc la Messirut Nefesh que Léa elle a fait, ça lui a permis d'obtenir tout ce qu'elle a obtenu. Il dit à Yaakov, je peur pour une chose. Parce que Esav, avec tous les bêtises qu'il fait, il a la Messirut Nefesh pour son père. Je ne peux pas me permettre d'y aller confronter Esav, je ne sais pas qui va gagner. Parce que Messirut Nefesh, ça dépasse la nature. Une personne qui vit avec la Messirut Nefesh, c'est une personne qui gagne tout ce qu'il veut. Vous savez, Messirut Nefesh, c'est peut-être un gros mot. Parce qu'il y a beaucoup de Messirut Nefesh. Mais ce soir, il y avait la Coupe du Monde. Vous êtes là ou vous regardez la télé? Parce qu'il paraît qu'il y avait la France contre je sais pas qui. C'est terminé déjà? C'est terminé déjà? Contre Pologne. Ah, ils ont gagné. Oh, Hachem. Si on est là et pas devant la télé en train de regarder la Coupe du Monde, c'est Messirut Nefesh. Si on vient prier à la Beth Knesset le matin, même s'il fait froid, et on dit, mais mince, je peux prier à la maison, ça va prendre 10 minutes, teflin rapidement, Shema Israël, Shema Israël, j'y vais au travail, c'est Messirut Nefesh. Chaque chose qu'on fait, pour Hachem, avec le feu ou pas, c'est Messirut Nefesh. Mais si je le fais pour Hachem, si je le fais pour moi, c'est autre chose. Mais chaque action, chaque mitzvah que je ferai pour Akadosh Baruch Hu, pour l'honneur de Hachem, pour agrandir son nom, pour faire pour lui, c'est Messirut Nefesh. Et quand Yaakov, il va rencontrer Esav, c'est ça qu'il est en train de faire. Il cherche des mitzvot à accumuler maintenant, pour quand il arrivera devant Esav, il aura la Messirut Nefesh. Et je termine avec ça. Vous savez, Hachem, il a changé le nom de Abraham. Il s'appelait Avram, et plus tard, Abraham. Le nom de Yaakov qui a changé? Au début, c'est le Malach. Lo Yaakov vekareo Chimcha ela Israël. D'accord? Vous connaissez l'histoire. Le Malach, il vient, le Malach Saraël, ce qui paraît, il vient se battre contre Yaakov. Et Yaakov, toute la nuit, ils sont battus. Et quand l'aube est arrivé, le Malach, il voulait remonter pour faire la prière à Hachem, pour dire Kadosh, Kadosh, Kadosh à Hachem. Et au moment qu'il monte, Yaakov, il tient, et dit à Yaakov, je ne te laisse pas partir avant qu'il me donne une bénédiction. Qu'est-ce qu'il dit le Malach? Lo Yaakov, ela Israël. C'est quoi la bénédiction? Yaakov, le mot Yaakov, ça vient du mot Akev. Akev, c'est le talon. Akev, c'est une personne qui est toujours en dessous, qui est toujours bas, qui est toujours derrière, qui est toujours deuxième. Il n'est pas en premier. Que par contre, le mot Israël, c'est le nom Sar, c'est un ministre. La bracha qu'il a donnée, maintenant tu vas changer. Jusqu'à maintenant, tu te comportais en deuxième position. Tu te comportais comme si tu viens derrière quelqu'un. Donc effectivement, tu as peur d'Esav. Effectivement, tu as peur d'Averot. Mais maintenant, tu changeras. À partir de maintenant, c'est plus Yaakov, c'est Israël. Israël, c'est un ministre. Un ministre, c'est un sar. Et le fait que tu es un ministre et pas en deuxième, tu es plus fort que Esav. Parce que c'est toi qui as pris cette place. C'est toi l'aîné, c'est toi le Bechor, c'est toi qui as eu le brachot de bénédiction. Donc maintenant, c'est toi qui gagnes tout. C'est pas comme avant que tu es soumis par Esav. Non, maintenant c'est toi le sar, c'est toi le ministre. Effectivement, quand Yaakov il vient chez Esav, on voit que Esav, pour la première fois, il tombe sur lui et ils s'enlacent ensemble. Et la Torah nous dit, Vaïshakeu, il y a des points sur le mot Ishakeu. Pourquoi il y a des points? Parce que quand il a donné ce bisou, il ne voulait pas donner les bisous, mais il n'a pas pu s'empêcher. Pourquoi? Parce qu'Esav, il a vu le changement chez Yaakov. Yaakov, il n'est plus comme avant. Yaakov, il est devenu un sar, un ministre. Vous savez, le nom Abraham, il n'est pas rechangeable. On n'a plus le droit d'appeler Abraham Avram. Par contre, Yaakov, des fois il s'appelle Yaakov, des fois il s'appelle Israël.
Des fois il s'appelle Yaakov, des fois il s'appelle Israël. Et celui qui regarde un peu la paracha, les parachutes, plus tard, chaque fois qu'on parle particulièrement avec Yaakov, il s'appellera Yaakov. Que par contre, quand on va parler du Am Israël, du fondateur d'Am Israël, on va dire le nom Yisraël. Parce que Yaakov, dans sa tête, il est resté humble comme il était avant. Que par contre, quand on parle de qualité pour l'assemblée d'Am Israël, là il est devenu un sar, un ministre, il est resté Israël. Et c'est pour cela que nous on s'appelle Béné Israël. Et on habite où? En Eretz Israël. Entre parenthèses, aujourd'hui, la semaine dernière, il y avait des journalistes qui sont partis chez les Arabes en disant le nom Palestine. D'où ça vient exactement? Et personne n'a pu répondre. Que par contre, si on demande à un juif, on habite en Eretz Israël, pourquoi ça s'appelle Israël? Normalement, la réponse elle est immédiate. Et ça, c'est la force qu'on a en tant qu'Am Israël. Bonne soirée à tout le monde. Avec votre permission, les Ilou Nishmat Hara, je vais donner je vais raconter quelques petites histoires, quelques petits enseignements. Surtout, continuez, mangez, profitez, buvez. Par rapport à la parashat Shavua, où on voit que tout simplement Yaakov, qu'il est sorti, il était d'abord avec Esav, et ensuite il est rentré avec Lavan. Quelle est la différence entre Esav et Lavan? Esav, c'est la force brute, celui qui est fort mais qui n'a pas de cervelle, celui qui n'est pas très futé. C'est la personne qui est brutale, c'est le mal, mais dans sa version la plus simple. D'ailleurs, on voit bien que Esav, il s'est fait prendre la Bechora, il n'y a pas réfléchi à deux fois, il s'est fait prendre la Beracha, là aussi, il s'est fait avoir. D'ailleurs, si on remarque le mot Bechora et Beracha, en hébreu, c'est les mêmes lettres. Donc il s'est fait avoir. Yaakov, il a battu, il a vaincu. Mais maintenant, Yaakov, quand il est parti de chez ses parents, à l'origine, il devait partir. Comment il devait partir? Il devait partir juste quelques jours. Rivka, il a dit, va yamim achadim, quelques jours, et ensuite tu reviens. Le temps que la colère de ton frère s'apaise, que son courroux se calme. Et puis tu reviens. Ce qu'elle ne savait pas, Rivka, c'est que Esav, vous savez, il y a des gens, quand ils s'énervent, leur colère, jusqu'à ce qu'elle redescende, Yababa. Ça peut durer des mois, ça peut durer des années, comme pour Esav, et des fois même, ça se transmet aux générations futures. Il y a les enfants et les petits-enfants, ils se font la guerre. Les petits-enfants de l'un avec les petits-enfants de l'autre. Pourquoi vous vous battez? Je ne sais plus. Mais c'est un minag, c'est une coutume chez nous. La Mishnah elle dit. Ça veut dire que la jalousie, l'envie et l'honneur, elles font sortir l'homme de ce monde. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'un homme pour l'honneur, à cause de la jalousie, à cause de l'envie, il peut tout perdre. On voit ça, on apprend ça de qui? Aman Aracha. Aman Aracha, c'était le vice-roi. Le vice-roi, il avait tout. Tout le monde se prosternait devant lui. Il était juste après. Le roi, c'était lui. Au-dessus de lui, il y a qui? Il n'y a que le roi. Et le roi, il dirige le monde. Achashverosh. 128 provinces, 127 provinces, pardon. Et qu'est-ce qu'il dit à Aman Aracha? Tout ça, ça ne vaut rien à mes yeux, tant que je vois Mordechai le juif, qui est assis à l'entrée de la porte du roi, il était assis par terre. C'est marqué sur ci, Mordechai lo ichrav velo ishtachave, Mordechai ne se prosterne pas. D'ailleurs, c'est un enseignement pour nous les juifs. Mordechai, c'était le juif, Yehudi, le juif. Nous les juifs, on ne se prosterne pas, on n'accepte pas la vodazara, on n'accepte pas l'injustice. Moshe Rabbeinu, il a vu
qu'il y avait un Égyptien qui frappait un de ses frères juifs, mais Ehav, de ses frères, il s'est levé et il est intervenu et il a sauvé. Il n'accepte pas l'injustice. Mordechai, pareil, il n'accepte pas Avodah Zara, il n'accepte pas les choses qui sont tordues, qui sont anormales. Et Aman, tu peux te dire, écoute, tout le monde se prosterne devant toi, sauf un, Wahad, un, il se prosterne pas. Est-ce que c'est grave? Ah non, c'est pas grave. Tu te dis, attends, de nos jours, combien il y en a qui voudraient, qui disent, juste donne-moi-en un qui se prosterne devant moi. Aman Aracha, c'est l'inverse. Il a le monde entier qui se prosterne devant lui, sauf un. Qu'est-ce qui a marqué? Le Rav, il est là. On arrive à Botaï, à la Torah. Il arrive dans un instant. Mordechai, il est là. Mordechai, Aman Aracha. Est-ce que tout le monde parle français? יש שמדברים עברית, אבל הרב ידבר בעברית. Mordechai, lui, refuse de se prosterner. Aman Aracha, lui, ça lui suffit pas. Il veut Mordechai aussi. À cause de ça, ça sera la raison de sa perte. Il va tout perdre. Il va tout perdre à cause de quoi? Il a 99,9999999% de la population mondiale, et encore plus même, qui se prosterne devant lui, ça ne lui suffit pas. À force de trop vouloir, il en arrive à quoi? À tout perdre. C'est ça la notion de Akin'a ta'ava ve'akavod motzim et ha'adam min ha'olam. Quelqu'un qui veut trop, il finit par tout perdre. Yaakov, maintenant il en a fini avec Esav. Il va voir qui? Il va voir Lavan. Lavan, c'est l'inverse de Esav. Dans le sens que c'est toujours un rachat, on ne change pas. Mais Lavan, il n'est pas fort, il n'est pas musclé. C'est pas un combattant, c'est pas un guerrier. C'est pas un soldat, Lavan. C'est quoi? C'est un homme simple, c'est juste son cerveau à lui, il est très fort là-dedans pour faire des coups, pour faire des arnaques, pour tricher, pour voler les gens. Là, il est très fort. Cet homme-là, c'est un serpent, c'est pas un homme. Yaakov Avinu, il doit faire ce que personne ne fait. Le Rav, il est là. איפה כבוד היושב? אני פה, טוב. תשבו. כן, אפשר. בעידן הזה, אני קצת לא מרגיש טוב. תודה רבה שהרב לקח את זמנו. זה מתנה לרב. ספר שכתבתי. מי מדבר עכשיו? זה דרך האינטרנט, מסתכלים על כבודו ממרסיי. טוב, ברוך השם. טוב. תגידו לצבי עמר שיקשיב. הוא במרסיי גם. Il dit que Tzviamar, il doit regarder aussi. מוריי ורבותיי, אנחנו בעוד שבועיים חוגגים את חג החנוכה. מה זה החג? היה מלחמה וניצחנו. זהו. על זה צריכים לעשות כזה עסק גדול, כל לילה מדליקים נרות. תעשה יום אחד, ניצחנו, יום אחד מספיק. 8 ימים. ועוד, בפסח אנחנו אומרים הלל רק ביום הראשון בברכה. כל ימי חול המועד, ואפילו ביום טוב שביעי של פסח, ובחוץ לארץ בשמיני של פסח, הלל מדלגים, לא הלל שלם. למה? כאן בחנוכה 8 ימים הלל שלם,
מברכים. מה ההבדל? פסח זה מהתורה, חנוכה זה מדרבנן. מה, מחמירים בחג של דרבנן יותר מהחג שהוא מהתורה? למה? אנחנו לא ניקח את חג הפסח כדוגמה, כיוון שבחג הפסח, למה אני אמרתי הלל בלילה הראשון? להודות לקדוש ברוך הוא, תודה רבה ריבונו של עולם, הוצאת אותנו ממצרים. נכון, היה עוד נס בקריעת ים סוף, אבל זה כבר כלול בנס הראשון, בתודה רבה בפעם הראשונה. עולה על הדעת שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו ממצרים, יתקע אותנו בים, יבואו המצרים יתפסו אותנו? זה לא הולך. אלא ודאי, מראש, כשיצאנו ממצרים, לקח הקדוש ברוך הוא בחשבון לקרוע לנו את הים. אז הברכה וההלל שאמרנו ביום הראשון, כולל את כל הניסים שיש בחג הפסח. אין לנו כבר סיבה לחזור עוד הפעם ועוד הפעם על ההלל. זה עלול להתאפס כשיר שיכורים. מה זה שיר שיכורים? שיכור חוזר על אותו המשפט 3-4 פעמים, הוא אפילו לא שם לב. אם אני אחזור כל יום על ההלל, מאבדים מהערך של ההלל. לכן בפסח, רק ביום הראשון. אתה רוצה לומר? תגיד, אבל תדלג. לא לנו, תדלג. אהבתי, תדלג. כדי שיהיה היכר. כל מה שעשינו זה ביום הראשון בלבד. לעומת זה, בחג הסוכות, על מה אנחנו אומרים הלל? שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה מאוד, ענני כבוד. מה זה ענני כבוד? 7 עננים היו, 4 מ4 רוחות, 1 מלמעלה, שיהיה מיזוג אוויר שלא מפריע לי, מיזוג אוויר שמתאים לכולם, גם כבוד הרב שחם לו יהיה לו נעים, ואני שקצת קשה לי בגלל שאני לא מרגיש טוב, גם לי נעים, מיזוג אוויר אחיד. זה מלמעלה. מלמטה, כביש, אבל לא סתם כביש, כמו בשדה התעופה. אתה עומד וזה לוקח אותך. לא צריך לפסוע, להתאמץ. איזה דבר זה. זה 6. 4, 1 למעלה, 1 למטה, ואחד ביום היה הולך קדימה, בלילה עמוד האש היה הולך קדימה, והענן היה חוזר אחורה. איזה מתנה נפלאה. לא ראוי להודות לקדוש ברוך הוא, צריך. אבל כל יום היה בו שינוי מהיום השני. ביום הראשון כמה קורבנות הקריבו? 13. יש כאן מישהו שיודע חשבון? תעזרו לי. אני לא יודע כל כך חשבון. כמה זה 13 ועוד 12? יופי. ועוד 11? יופי. ועוד 10? ועוד 9? יופי. ועוד 8? 63. ועוד 7? יופי. כנגד 70 אומות העולם. מתחילים ב13, הולך ופוחת. לכן כנגד אומות העולם מקריבים בכל יום קורבנות ופוחת והולך. זה 7 ימים. הקורבנות של היום הראשון לא כמו הקורבנות של היום השני. בגלל השינויים האלה עושים כל יום הלל בברכה. זה חג הסוכות. עכשיו בואו נבדוק מה יש לנו בחנוכה. מה השוני מכל יום ויום? אל תספרו לי שכל יום מוסיפים עוד נר. מוסיפים עוד נר כי משהו התחדש. היה עוד נס. איפה היה הנס? אני מבקש לצטט את דברי מרן השולחן ערוך, שהוא מקשה בבית יוסף. כמה ימים היה הנס? כמה? לא נכון. 7. היה פח שמספיק ליום אחד, נעשה נס, ודלק 8 ימים, נכון? אז 7. איך הגעת ל8? יש לך תשובה?
יש לך תשובה? כן. נו, מה? התשובה היא כי הנס שמצאו את הפער זה בעצמם. או, יופי. זה הבן של הרב. לא מעניין אותי מי הוא, צדיק, זה מה שמעניין. עצם מציאת פח השמן שהיוונים לא ראו ואנחנו ראינו, זה נס. יופי. לא מספיק. לא מספיק. אני רוצה עוד. אני אעזור לכם? כן? אתם מרשים לי? לפני חודש קראנו פרשת וירא. מי זוכר מה הייתה ההפטרה בפרשת וירא? זה כבר קשה. אפילו הוא לא זוכר. מה הייתה ההפטרה לפני חודש? הוא לא זוכר. אני ידעתי שהוא לא זוכר. נו, מה אתם אומרים? תעזרו לו. מי זוכר? ואישה אחת מנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואנושה בא לקחת את שני ילדיי לעבדים. מה היה הסיפור? חכה חביבי, אתה מגיע כבר לפח, אני לא מגיע לפח עדיין. מי הייתה האישה הזאת? היא הייתה אשתו של הנביא עובדיה. עובדיה, השבת, נקרא את ההפטרה חזון עובדיה. השבת, פרשת וישלח, חזון עובדיה. מי היה עובדיה? גר אדומי. וכל הנבואות על אדום התנבא עובדיה. הנביא עובדיה מעידים עליו בפסוק בספר מלכים, ועובדיה היה ירא את השם מאוד. העובדיה הזה היה עשיר, עשיר גדול. האמין בו המלך אחאב, רשע, אבל הוא האמין בו שהוא צדיק. הוא לא יגנוב ממנו את האוצר, שם אותו שר האוצר. לא כמו הדוברמן הגנב הזה. זה גנב אמיתי. שם היה עובדיה, ירא. לקח אותו שיהיה שר האוצר. אחרי שהוא התמנה, יצאה איזבל הרשעה וגזרה להרוג את כל נביאי השם. אוי ואבוי. מה עושים? הלך הנביא עובדיה, הבריח את כולם, החביא אותם 50 במערה אחת ועוד 50 במערה שנייה. אחרי שהם הסתתרו, כל אחד במערה, הכל בסדר, צריך להביא להם אוכל. מי ייתן להם אוכל? עובדיה הנביא הוציא מהכיס שלו, הוא היה עשיר, הוציא מהכיס שלו כל יום לקנות להם אוכל, 100 איש, זה הרבה כסף. קנה וקנה עד שנגמר לו כל הכסף. מה עושים? הלך לבן של אחאב, יהורם, רשע מרושע. הבן הזה היה יותר גרוע מאבא שלו. הוא מת אחרי זמן קצר. אבל הרשע הזה, יהורם, ראה שהוא מלווה כסף בריבית והכסף תופח, היה מבסוט לתת לו. עד שמת הנביא עובדיה, אין לו מאיפה לגבות. מוח של רשע. הבן של הנביא עובדיה יהיה קומר לעבודה זרה. אוי ואבוי, אוי ואבוי. זה הניגוח הכי גדול בהקדוש ברוך הוא. האישה שומעת את יהורם בן אחאב שרוצה לקחת אותם, להפוך אותם קומרים לעבודה זרה. היא לא ידעה מה לעשות. היא לא ידעה איפה בעלה קבור. הלכה לשערי בית העלמין, ושם צעקה, היכן קבור ירא השם? ענו לה, יש הרבה ירא השם. אמרה, זה שכתוב עליו ירא את השם מאוד. אמרו, זה אחד, רק עובדיה. כיוונו אותה והיא הלכה, השתטחה על הקבר ובכתה. תראה, עכשיו רוצים לקחת לנו את הילדים, להפוך אותם קומרים לעבודה זרה. ריבונו של עולם, תרחם. יצא קול מהאדמה, לכי אל הנביא אלישע, מה שהוא אומר לך תעשי. הלכה אצל אלישע, צעקה אצל אלישע. מה זה צעקה? תפילה, בקשה.
עמדה וביקשה ממנו, תעשה טובה, תציל את הילדים שלי שלא יהיו כומרים לעבודה זרה. הוא שמע אותה בסבלנות, שאל אותה, אגידי מה יש לך בבית? הגברת אמרה, אין כל, כי אם אסוך שמן. מה זה אסוך? איזה בקבוק קטן שיש אפשרות להכניס את האצבע בפנים, וזה מקבל שמן רק להתחלה של האצבע. זה מה שיש. אמר לה אלישע, זה מספיק. לכי תמלאי את הבית שלך בכלים ריקים רבים, אל תמעיטי. אמרת רבים, מה זה אל תמעיטי? אמר לה, תכניסי הביתה אפילו כלים שבורים, לא רק כלים שלמים. היא עשתה כמו שאמר לה. סגרה את הדלת, לקחה את הבקבוקון שהיה לה, שמה אותו באלכסון, והתחיל השמן לצאת כמו ברז. בן אחד שם כלי ריק, התמלא, בא בן שאני לוקח, ומיד השני מכניס כלי ריק, ברצף כל הכלים התמלאו מהרצפה עד התקרה. מילאו את הבית. נגמרו הכלים השלמים. הבן צועק לאמא שלו, אמא זה שבור. אמרה לו, תביא, הנביא אמר להביא, אנחנו שמים. שמו את הכלי השבור, וכל החלקים התחברו. מה החזיק את הכלי? השמן. תמיד זה להפך, הכלי מחזיק את השמן, פה השמן החזיק את הכלי. איזה ניסים ונפלאות. גמרה, אין עוד כלי, ויעמוד השמן. נגמר. עכשיו היא הולכת אצל אלישע. מה יש לה ללכת? שואלת אותו מה לעשות. מה יש לך לשאול? כל הנס עשו בשביל שתחזירי את החובות. אז מה הבעיה? מה את שואלת? היא שאלה אם צריך להפריש מעשר. אמר לה אלישע, על מעשה ניסים לא מוציאים מעשר. תלכי תמכרי, אל תשאלי שאלות. מחרה, החזירה את כל החובות, ואת ובנייך תחיו בנותר. למעלה מ100 שנה הפחים היו מלאים בשמן ולא נחסר. הם מרוקנים, שמים, חוזר מתמלא. מרוקנים, שמים, חוזר מתמלא. למעלה מ100 שנה. תאמרו לי רבותיי, מי שעושה נס כזה גדול, מה שואל? הגידי מה יש לך בבית. תגיד, יהי לה מלא שמן ונגמור. מה כל כך קשה? אבל הקדוש ברוך הוא עושה נס על דבר שהוא קיים. עכשיו אני רוצה שהמים האלה יהיה טעים. אני מבקש ריבונו של עולם, תהפוך את המים האלה טעימים. יכול להיות, כי יש פה מים. את הטעמים הקדוש ברוך הוא ישים. אבל אין פה מים, יש פה כוס ריק. לקחתי את הכוס הריק, ריבונו של עולם, תעשה שיהיה פה מים מתוקים. אין דבר כזה. צריך שיהיה על דבר שקיים. לכן הנביא שואל אותה, הגידי מה יש לך בבית? והיא אומרת, אין כל, יש אסוך. אמר לה, הטיפה הזאת מספיקה. נס גדול. בנס החנוכה היה אותו הדבר. הם ראו פח שמן. פח שמן, 7 נרות. בעצם 7 נרות האלה, צריך למלא אותם. בתוך הפח יש 3.5 לוגים. כוס כזו רגילה מכילה למעלה מ200 גרם. אני צריך 170 גרם, שזה בערך עד פה. איך עושים עכשיו למלא חצי לוג 170 גרם ו7 כוסות 3.5 לוגים? זאת אומרת, כל פח מראש הכיני, כי צריך שיהיה שמן זית זך כתית למאור. מה זה שמן זית זך? יש 3 טיפות לזית. טיפה ראשונה היא מרה, הטיפה השנייה נקייה, צלולה, השלישית יש בה שמרים. אתה צריך להביא שמן זית זך. איך עושים שיהיה שמן זית זך? צריך להכין כמויות. היו ממלאים 3.5 לוגים בכל פח, וכך בדרך הזו היה להם הרבה. הגיע היום שצריך להחליף, להכין
הולכים לגוש חלב, שם המקור של הזיתים, עומדים ומסיקים את הזיתים, מכינים כמויות, ערימות, מכניסים למחסן. כל יום מוציאים פח. היוונים הרשעים היו בטוחים שהיהודים חכמים. הם לוקחים את הפח, ממלאים אותו שמן, אבל בפנים יש זהב. כל פח שהם ראו, זה היה חרס. כל פח שהם ראו, שברו, לראות אם יש בפנים זהב. אם הפח הזה נשאר שלם, סימן שהם לא ראו אותו. הם לקחו את הפח הזה והתכוננו לשפוך את כולו לתוך 7 בזיחים. מנורה יש בה 7. רצו לשפוך את הכל. הם שמו טיפה והכוס התמלאה. עברו לכוס השנייה, שמו טיפה, התמלאה. גמרו למלא את כל 7, כמה נשאר בפח? פחות 1/8. ככה כל לילה ולילה. שמים טיפה בתוך הכוס וזה מתמלא. עוד טיפה מתמלא. מאליו היה הכוס מתמלא, אז איפה היה הנס? במנורה. כמה ימים היה הנס? 8 ימים. כל יום הכוסות התמלאו מעליהם. חוגגים 8 ימים. בסדר? הבנת מה אני עניתי עכשיו? יש לי אבל עוד תירוץ. תמחלו לי רגע, מחילה. החשמונאים לחמו מלחמה שלא היה לה סיכוי. לפי ההיגיון זה היה נקרא להתאבד, ללכת לאיבוד, למוות. תתארו לכם, אתם מכירים את ביבי? שמעתם עליו? נכון שהוא גיבור? נכון שהוא חכם? אל תתביישו, תגידו לי. כן. בא אובמה ויצא נגד היהודים. האם ביבי העז לצאת נגדו? פחד. זה מסוכן. הוא נשיא ארצות הברית. אבל היה גם את פוטין, הוא היה חבר של ביבי. הוא לא כמו היום נמר של נייר לא שווה כלום. אז הוא היה, ודאי. מה? רק אובמה נמצא? ילך לפוטין. אבל הוא ידע, לא כדאי להתחיל. זה אימפריה. לא טוב. צריך להיזהר. ביבי יש לו חיל האוויר הכי טוב. את החיילים הכי טובים. יש לו את כל הסיבה לצאת ולנצח. אבל לא נגד המעצמה. לחשמונאים היו רק אפשרות אחת, ללכת למוות. לא היה סיכוי לנצח. אימפריה אחת הייתה. לא היה עוד. הם שלטו בכל העולם. היה להם סיכוי לנצח? לא ולא, בשום אופן. אז כשמתתיה בן יוחנן צעק מילה השם אליי, כמה אנשים באו אליו? לא היה מניין. קחו בחשבון, 5 בנים היו לו, הוא עצמו זה השישי, ועוד חתן היה לו 7, אז אם לא היה מניין, עוד 1 או 2 הצטרפו. הקומץ הזה יצליח להכניע את האימפריה של יוון, זה לא הגיוני. ואף על פי כן הם התחילו. והיו נכנסים מאחורה של המחנה של יוון והורגים בהם. כל פעם הולכים למחנה אחר בהפתעה. באים עליהם בכל מיני שיטות, כל מיני דרכים, והורסים והורגים, עד שהצליחו לסלק את כל היוונים מירושלים. אבל אז אנטיוכוס התעצבן. קומץ יהודים כזה מצליח ככה לשחק בי, לתעתע? לא מתאים לי. הלך וגייס חיילים מכל העולם, באוניות. מביא אותם לארץ ישראל, מקביל לכביש 443, אתם מכירים את הדרך לירושלים? יש כביש אחד, דרך שער הגיא, שם מסוכן, יש הרבה מערבים בדרך, אי אפשר ללכת משם. איפה לקח אותם? דרך 443, כביש מודיעין, הכל פתוח.
אבל יש בעיה קטנה. יש שם מצר של מבוא חורון. זה מקום צר והר גבוה. לעבור את המצר הזה, זה בערך 150 מטר. כלום, לא בעיה. נתן להם ללכת. יהודה המכבי ראה את המסלול, ראה לאן הם הולכים, הבין. לקח את הלוחמים שלו, שם על צלע ההר מצד אחד, צלע ההר מצד שני, שם להם אבנים כבדות בידיים, אמר להם, אתם נשארים על שקט ודממה, אתם רואים שכל המצר התמלא בחיילים של יוון, אתם זורקים עליהם את האבנים. אם מישהו יזרוק עליי סוכריה מלמעלה, אני לא מסתכל למעלה לראות מי זרק. הם זרקו עליהם אבנים מלמעלה. תסתכלו מי. ראיתם מי. תקיפו את ההר, תתפסו אותם ותמשיכו לירושלים. אתם יודעים איך הם הלכו? הם פחדו שהמכבים עשו להם בלגן. הם הלכו דבוקים, חיבקו אחד את השני, 10 בשורה, ועוד 10 אחריהם, ועוד 10 אחריהם, ים של בני אדם. נהר גדול של בני אדם. טוב, הולכים. רוצים ללכת לירושלים לכבוש אותה. הגיעו אל המצר, זרקו עליהם את האבנים, במקום שהם הסתכלו למעלה, כל אחד צעק על החבר שלו מאחורה, למה הכית אותי? לוקח את החרב, דוקר אותו. יהודה המכבי מסתכל מלמעלה, הוא מתפלא. נחל של בני אדם, לאט לאט הולך ונופל, נהיה נחל של דם. כולם הרגו אחד את השני. חרב איש באחיו. איזה נס. מיד הזעיק יהודה המכבי את כל הלוחמים. שלא נטעה לחשוב שכוחי ועוצם ידי, שהחוכמה שלנו גרמה לניצחון. בואו נרוץ מיד לכיוון בית המקדש, להכין את העבודה להחזיר עטרה ליושנה. רצו לבית המקדש דרך הערים. כעבור שעתיים הגיעו, חושך בעיניים, נורא והיום, המזבח הרוס, זבל, לכלוך, עצמות, נורא והיום, כואב הלב לראות מה הולך שם. אין ברירה. התחילו בעבודה פיזית קשה לקחת בידיים, לפנות את כל הלכלוך החוצה. אחרי שברוך השם כעבור 3 שעות המקום נקי, רצו כעת להתחיל לעבוד. עוד שעה שקיעה. לבנות את המזבח לא נספיק. מה עושים? לפחות נדליק את המנורה. מה עושים? כולם היו טמאי מתים. כל מי שנגע בגוף של יהודי מת, נהיה טמא. נגע בגוף של גוי מת, לא מטמא. יהודי בלבד. ולדאבון לב, אחינו נהרגו במלחמה. אחד מהם היה אלעזר המכבי. הוא ראה פיל שאילפו אותו. פיל של מלחמה, כמו טנק, יותר גרוע. שמו עליו רמפה גדולה, הושיבו עליה 100 לוחמים. בכל פינה עמדה קבוצה. אחד, שמן רותח, שופכים על הראש של בני אדם, מוות בייסורים נורא נורא. קבוצה שנייה, רומח ביד, לוקחים ודוקרים אנשים עוברים ושבים. קבוצה שלישית, חיצים, יורים למרחוק. קבוצה רביעית, אבני עופרת, בליסטראות, זורקים והורגים. את כל זה ראה אלעזר המכבי, איזה הרג והרס הם עושים. נכנס תחת הבטן של הפיל. הפיל עצמו היה מעולף, היה דורך את כל מי שמתקרב אליו. הוא הצליח להיכנס מתחת הבטן, לקח את החרב שלו והתחיל לדקור. אומרים שלפיל יש אור עבה, לא נכון. הפיל יש לו אור דק ועדין, ולכן גם הוא מורח על עצמו בוץ. אתם תראו כל מקום שיש פילים, יש בריכה שלולית, הוא לוקח מהבוץ ומורח על עצמו. למה? שהשמש לא תשרוף אותו. אבל כל בעלי החיים, האזור של הלב, השכבה פה היא דקה. בקלות נותנים מכה, נוגעים בלב. אצל הפיל השכבה עבה. לקח אלעזר את החרב, והיה מכניס זה מוציא, מכניס זה מוציא, עד שנהיה פתח,
הכניס פנימה, נתן לו מכה בלב, והפיל התמוטט עליו. כל מי שישב למעלה התגלגל, נהרגו כולם. אבל גם הוא מת. הפיל קבר אותו. הוציאו אותו אחר כך. לקחו אותו לקבורה. מי שטיפל בו נהיה טמא מת. כל הכהנים היו טמאים. יש לנו אבל כלל בהלכה, טומאה דחויה בציבור. אם יש חלק מהכהנים טהורים וחלק טמאים, שהטהורים יעבדו, שהטמאים לא יעבדו. אבל אם כולם טמאים, שהכהנים הטמאים יעבדו. למחרת הם בנו את המזבח, הקריבו קורבנות. איך? בטומאה. אבל פה הם רצו לעשות מה שאפשר שיהיה בטהרה. איך? יש כלל גדול, השיפודי עץ והמתכת לא מקבלים טומאה. פשוטי כלי עץ, פשוטי כלי מתכת לא מקבלים טומאה. לקחו 7 שיפודים, חיברו אותם מלמטה, יצרו צורה של מנורה. לקחו 7 חתיכות עץ עבים, קבעו אותם בראש השיפודים של המתכת, וחקקו בתוכם צורה של כוס. מכילה 170 גרם, חצי לוג. לקחו, אחרי שהכינו את הכל, העמידו את המנורה באיזה מקום שמתאים בבית המקדש, בחצר המקדש, ועכשיו צריך למצוא שמן. אפשר היה למצוא שמן טמא, כי הרי טומאה דחויה בציבור. תביא איזה שמן שיהיה, תדליק, מותר. והקדוש ברוך הוא עשה להם נס, ומצאו שמן טהור, חתום בחותמו של כהן גדול, סימן שהוא טהור. סליחה רבותיי, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לחינם? ניסים שלא צריך? עושה ניסים בכדי? סתם? למה עשה להם את הנס? השאלה ששאלתי, מי התיר למכבים לצאת למלחמה? זאת לא התאבדות? התאבדות ממש. וכל הזמן היה ליבם נוקפם, אולי עשינו לא טוב שיצאנו למלחמה. נכון, ניצחנו. הקדוש ברוך הוא ברך את מעשה ידינו והצלחנו. אבל אולי לכתחילה אסור היה לנו לצאת. נתן להם הקדוש ברוך הוא חותמת כשרות על המלחמה. מהי חותמת הכשרות? השמן הטהור. מחייך להם הקדוש ברוך הוא. טוב עשיתם, יפה עשיתם. אז נתן להם אישור על המלחמה. עכשיו תקשיבו טוב. המלחמה הזאת שעשו המכבים נגד היוונים, העמידה לנו את התורה שבעל פה. בלעדיהם לא הייתה לנו תורה שבעל פה. מה באו אחרי הנס של חנוכה? יוסי בן יועזר, יוסי בן יוחנן, שמעיה ואבטליון, ניתאיה ארבלי, כל אלה, בן פורת יוסף, באו אחרי המלחמה של היוונים והמכבים. מה יש לנו היום? את המשניות. מה מופיע במשניות? הלל, שמאי, כל הדורות הבאים. מאיפה הכל נובע? מהמלחמה של המכבים. להודות לעם ישראל שעשה את המזכרת, את השימור של התורה שבעל פה שלא תשכח, מצא להם את פח השמן. עכשיו אני מסכים, 7 ימים היה הנס. ומה עם הניצחון של המלחמה? גם זכר לניצחון עושים יום אחד, נכון? אבל מה הקשר בין השמן למלחמה? כי השמן נתן חותמת כשרות, המלחמה הייתה בסדר. אני נתתי לכם לצאת וזה לא נקרא להתאבד. אני לקחתי בחשבון המסירות נפש שלכם שתצליח. לא להתאבד, זה לא נקרא להתאבד, אשריכם. זכר לזה עושים את החנוכה 8 ימים ואומרים את ההלל בברכה, מודים לבורא עולם על הניסים והנפלאות שחוללו הקדוש ברוך הוא יחד עם המכבים במעשה ידיהם. לא היה אפשר כמו בחג הפורים. בחג הפורים הגזרה הייתה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים הגוף. מי שהיה מתחנף להמן זה לא היה עוזר לו. מי שהיה מנסה למצוא חן בעיני אחשוורוש
זה לא היה עוזר לו. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אנחנו איך מתנהגים בפורים? הגוף הזה נאכל, נשתה, נשמח. את הגוף הוא רצה לאבד. בחנוכה מה הייתה המלחמה? מי שהתחנף ליוונים, המיר דתו והתייוון, כיבדו אותו, העלו אותו. זה נהיה שר השטויות, זה נהיה שר ההבל, עשו להם כבוד. זה נהיה מנכ"ל, וזה כל אחד קיבל תפקיד וקיבלו הרבה כסף, כי החניפו. את מה הם רדפו? את תורתנו הקדושה. הם רדפו את הבית היהודי, לכן הם גזרו עלינו 6 גזרות, שכדי לזכור, תזכרו את המילה חשמונאי. זה 6 גזרות. חודש, שבת, מילה, נידה, אישות, ייחוד השם. מה הפירוש? חודש, שלא יקבעו ראש חודש. אם קובעים ראש חודש, יודעים מתי החגים. מה עושים היהודים בחגים? יושבים ביחד, שרים, מספרים בנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא. שומר על המסורת, דור אחרי דור. נבטל להם ראש חודש. שבת, מה עושים יהודים בשבת? יושבים ביחד, דברי תורה על השולחן, שירי שבת, מסורת, תבטל להם את השבת. ברית מילה, מבדילה אותנו מאומות העולם. נותנת לנו להיות מאופקים ולא חס ושלום, אנשים פרוצים, אנשים שבלי שליטה, פראי אדם. זה הברית מילה, לשלוט. עדינות, נבטל להם את הברית מילה. נידה, הרסו להם את כל המקוואות. אישות, בת ישראל שנישאת, תימסר להגמון תחילה. בלילה של החתונה מתעלל בה אותו הגוי המנוול. ייחוד השם, במזוזה כתוב, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. את זה תוציאו. במקום זה לכתוב, אין להם חלק ונחלה באלוהי ישראל. מי יעשה את זה? עכשיו אני חוזר לאחור. מה עשו היהודים? שמעו בקולם? חס ושלום. עקרו את הדלתות והמשקוף. אמרו נגור במקום פרוץ, העיקר לא נכתוב. גזרו עליהם לכתוב על קרן השור. השור זה היה המרצדס. תכתבו על קרן השור, אין להם חלק ונחלה. עקרו את הקרן של השור, העיקר לא לכתוב. התגברו. נידה, מקווה, במסירות נפש. הולכים, נכנסים לכל מיני בורות, סכנת נפשות. הולכים לנהר, מחפשים איזה שלוליות. יש סכנה של טביעה. יכול להיות שמה חס ושלום ביצה היא תטבע בפנים. במסירות נפש קיימו את הטבילה במקווה. העיקר לקיים את טהרת המשפחה. ברית מילה. אישה הייתה הולכת בדרך, הולכת עם העגלה והתינוק, היה תופס אותה שוטר. תפתחי, אני רוצה לראות אם עשו לו ברית מילה. אם עשו לו ברית מילה, כורכים את התינוק בדדי אמו וזורקים אותה מראש הגג. מה עשו בנות ישראל? הפסיקו למול, נשארו בבית. לא היו יוצאות לטייל עם התינוקות שלהם. שבת, מה היו עושים? כל יום שישי, שעה 1-2, ממלאים סלים, כל אחד מחפש איזה מערה, איזה מקום מסתור מאחורי איזה מקום, שלא יגלו אותו. יושב שם כל השבת. מוצאי שבת יוצאים, אז קיימו את השבת. ראש חודש, זה מסובך. מי רשאי לדון ולקבוע את החודש? מי שמוסמך מאז משה רבנו, יהושע בן נון, הבאים אחריהם, רק הם. וצריך יום קודם להודיע, מחר באים למלון פארק בבית הכנסת, יושבים לקבוע את הראש חודש. אם לא הודיעו מראש, אסור. הבית הדין, היוונים יודעים, יש הרבה מלשינים, יתפסו אותם, יהרגו אותם, יתחכמו. קבעו עם 3-4 זוגות של עדים, ביום ה-29 לחודש, בלילה, ליל ה-30, תצאו, לכו לראשי הערים. אם תראו את המולד של הירח, של הלבנה,
תבואו ותעידו, אנחנו מחר בבוקר ניפגש ביער בן שמן, ניפגש בפארק ראש העין, ביער הנדיב, כל פעם מקום אחר. אנחנו נשב לאכול ארוחת בוקר בשעה 9. נשים מפה, אוכל, דברים טובים. אחרי שנפרוס את הכל, תבואו אתם תעידו. אם יתפסו אותנו, אנחנו יושבים לאכול, מה עשינו? אף אחד לא יודע שישבנו כאן כבית הדין, ישבנו לאכול. קיבלו את העדות, מפרסמים להם, אם היום א', אם היום למד, כל זה היה נעשה בעורמה. אז 5 מתוך 6 הגזרות הצליחו להתגבר. ראש חודש קבעו, שבת שמרו, ברית מילה קיימו, נידה קיימו, את הייחוד השם גם, הכל היה בסדר. נשאר להם רק דבר אחד. בת ישראל שנישאת תימסר להגמון תחילה. חתונה עושים לפחות ב10. יש פרסומת. איך אפשר להסתיר? איך אפשר להחביא את העניין? אין ברירה. הגיע הזמן של החתונה, אחות של מכבים, הבת של מתתיה בן יוחנן, הגיע הזמן החתונה. נכנסים 5 האחים בשמחה, בריקודים, להוציא אותה אל החופה, אל בעלה, אל החתן, והיא יודעת מה יהיה איתה בלילה. קרעה את השרוול, נתגלה בשרה. רצו האחים להעניש אותה. זה פריצות. מה את עושה? אמרה להם, אתם צבועים. זה שאני נמסרת בלילה להגמון, לא אכפת לכם. על זה שגיליתי את בשרי בפני האחים צדיקים שאני בטוחה שלא מסתכלים בי, אתם רוצים להעניש אותי? נסוגו אחור. את צודקת. מה את רוצה שנעשה? אמרה להם, תצאו ותמרדו בהם. החסר לה השם להושיע ברב או במעט, תצאו ותמרדו. יצאו ומרדו. 3 שנים נמשכה המלחמה. כעבור 3 שנים עד שהניצחון היה מוכרע סופית, וברוך השם זכינו לישועה הגדולה לחג החנוכה. יש גם רמז קטן. משה רבנו ירד מהר סיני ביום הכיפורים. יום אחרי הוא ישב לשפוט את העם. ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם. למחרת הכריזו על המגבית להקים את המשכן. והם הביאו אליו נדבה בבוקר. 2 בקרים. י"ב וי"ג בתשרי. זה הכל. מרבים העם להביא, די שיפסיקו. יצא כרוז על יוסף להביא. הפסיקו. מתי התחילו בהקמת המשכן? אחרי סוכות. יום כ"ג בתשרי התחילו לבנות את המשכן. בצלאל והאהליאב וכל העושים במלאכה. כמה זמן לקח להם? 1 חודשיים. בכ"ג בחשוון עבר חודש, כ"ג בכסלו עבר 2 חודשים. הם חיכו שמחר כ"ד יתחילו כבר להקריב קורבנות. והקדוש ברוך הוא לא אמר למשה כלום. הכל נשאר מקופל. הגיע א' בניסן, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו, והתחילו הכל. בא מזל של חודש כסלו בתלונה, ריבונו של העולם, אצל ניסן יש הרבה חגים. מה לקחת ממני נתת לניסן? היה צריך שיהיה אצלי. אמר לה הקדוש ברוך הוא, לכסלו, גברת נכבדה, אצלך יהיה חג לדורי דורות, זהו חג החנוכה. מגלגלים זכות ליום זכאי, שבורא עולם יזכה אותנו בקרוב, לראות בחנוכת המזבח, לראות בבניין בית מקדשנו ותפארתנו, אמן ואמן. אמן. תודה רבה הרב. עכשיו, לכבוד הרב, אנחנו מכבדים את הרב להדליק את הנר, שזה הערב אנחנו עושים קראנו את בית הכנסת הזאת על שם רבי אברהם מימון ממרסיי, ושנפטר לפני כמה חודשים. הוא היה לו תלמוד תורה, נכון? כן. אני זוכר, נפגשתי איתו. הוא היה אדם פשוט. לגמרי, כן.
עליו השלום. עליו השלום, רצינו לעילוי נשמת רבי אברהם בן חנון. חנון. מימון. עליו השלום. שתחנו בגן עדן. תלמיד רבי שמעון חייררי, רבי שושו הכהן. כן. דיברתי איתו הרבה זמן כשהייתי שם. הייתי אצל משפחת אלגרבלי, ישנתי בבית של צבי עמר. לא צריך, נשים פה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לפיכך מצוות שנאמר, וברך חפץ שמיים, או ירדים תורה וירדים יום הצדיק. מי שבירא הרבים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד, הוא יברך וישמור וינצור את כל הקהל הקדוש, קטנים ובניהם, ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם. ויברך יצחק. אמן. ישמע אמן. זכרון. פרקו ותראו מכל צרה ועקתה. וסעדתם ויגן בעדכם, יפרוס סוכת ושלום עליכם. ויצא באהבה ואחווה שלום ורעות. אמן. בת חינם מביניכם, ויהי רצון ונאמר. אמן. תודה רבה.